הקשיבו, הקשיבו. או אחים ואחיות יקרים, או חוטאים מסכנים, שמעו נא את המעשה הנורא, המביש, המזעזע ומסמר השיער אשר אירע בדמדומי יום אתמול בכיכר הכי מרכזית של עירנו האהובה. שמעו מה עלה בגורלו של אדם מלומד מן היישוב, דוקטור למשפטים, ידיד ורע, אב למופת ויושב ראש הקרן למען הילודה. עמד הגורילה בכלא, גורילה צעיר וחזק, וכל הנשים שבפלך חמדו את גופו המוצק, ברטט הביטו הם פנימה, ישר באותו הדבר, שלפי מצוותיה של אמא, את שמו לא אוכל כאן לומר. זהירות הגורילה. ופעם בדרך של פלא מצאו את הסורג מחוץ, וככה באופל הכלא עמד הגורילה בחוץ. אולי בעצמו הוא הבקיע, אולי גם עזרו לו אולי, אך ככה לפתע הודיע עליי לאבד את ביטולי. זהירות הגורילה. שמע מאמן הגורילה, מיד במקומו הוא קפה, אסון עוד יקרה פה חלילה, הקוף לא ידע עוד קופה, וכל הנשים שבגבר הציצו אתמול בלי בושה, עתה נמלטו לכל עבר, כן אין עקביות באישה. זהירות! כולם נמלטו אז בצוותא, הרחק מהקוף המיוחם, נותרו מאחור רק סבתא ושופט בגלימה כפחם. הסבתא נפלה מתמוטטת, שכבה מבוהלת כופת, קרבה הגורילה רוטטת אליה ואל השופט. זהירות הגורילה. שכבה הסבתא ללא נוע, חשבה לפחד ממה, כי אם כבר יעז בלנגוע, זו סתם הפתעה נעימה. הרהר השופט מסוכן הוא, אך אין כל מקום לדאגה, אני כקופה מגוחכנו, מיד יבחר ששגה. זהירות הגורילה. חשוב מה קרה לו מיהרת במקום הגורילה כעת. מי מן השניים בחרת? זקנה בת 100 או שופט? אני את עצמי אני יודע, אני הייתי נוהג בתבונה, הגיל רבותיי לא קובע, הייתי בוחר בזקנה. זהירות הגורילה. אולם הגורילה בזעם הוכיחה לכל בבירור שלא בכל פעם תפתעם, בכוח הגבר הקשור, וכך למרבה כל הצער דווקא בשופט הוא בחר, וככה לעובי היער באוזן אותו הוא גרר. זהירות הגורילה. הסוף די עליס באמת, אך פתאום קולקלה הבדיחה, כי דווקא ברגע המתח פרץ השופט בצווחה. אמא לפתע צרח בקול מפוחד ואיום, ממש כמו האיש ששלח אותו בוקר ישר לגרדום.